שלום רב לכם, ערב טוב. במאבק האיתנים במצרים גובר הנשיא החדש על הצבא. מוחמד מורסי, איש האחים המוסלמים, מדיח הערב את שר ההגנה טנטאווי, שהוא ציר התקשורת המרכזי לישראל, וגם את הרמטכ"ל ועוד בכירים בצמרת הצבאית. אנחנו פותחים בדיווח של אהוד יערי, פרשננו. במחיר הודעה קצרה מפי דוברו ביצע הערב הנשיא מוחמד מורסי הפיכה של האחים המוסלמים נגד צמרת הצבא המצרי. إحالة السيد المشير محمد حسين طنطاوي سليمان القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي للتقاعد اعتبارا من اليوم. منح قلادة النيل للسيد محمد حسين طنطاوي تقديرا لما أداه من خدمات جليلة للوطن. הפילד מרשל טנטאווי, שר ההגנה וראש המועצה הצבאית בן ה-76, נשלח לגמלאות עם מדליה ומשרת סרק כיועץ לנשיא. כמוהו גם הרמטכ"ל גנרל סמי חאפז ענן. עימם הולכים לפנסיה עוד 3 גנרלים בכירים. ובו בזמן בוטלה ההצהרה החוקתית של הצבא, שביקש להחזיק בידיו עד הערב את מושכות ניסוח החוקה החדשה כדי להגן על זכויות היתר שלו. מורסי עושה כל זאת ערב פתיחת המהלך המרכזי של הצבא בסיני, מבצע נשר 3, שיכוון נגד מוקדי ארגוני הטרור בג'בל חלל, בדרום נחל אל עריש, ובוואדי עמר, באזור שבט התראבין. כך, כשהוא מנהל מערכה ביטחונית, נפטר מורסי מיריביו במדים. טוב, אהוד, זה ממש נראה כאילו מורסי רוצה להיות ארדואן, כלומר לשבור את הצבא ולהגיד אני בעל הבית. מה שראית הערב יונית זה הפיכה אזרחית. מורסי מראה לכולם מי בעל הבית. בעל הבית זה האחים המוסלמים. הוא שובר את עיקר הכוח הפוליטי של הצבא, מבטל את ההכרזה החוקתית של המועצה הצבאית שנועדה להגן על זכויות היתר של הצבא ולהגביל את סמכויות הנשיא, ובעצם מבצע עריפת ראשים שהצבא מרכין בפניה ראש, לא מתנגד לה, עריפת ראשים שכוללת לא רק את טנטאווי, את הרמטכ"ל סמי ענן, האיש של האמריקנים, אלא גם מפקד ההגנה האווירית, מפקד חיל הים, מפקד חיל האוויר, כולם מוחלפים, ומפקד הארמיה 3, גנרל סובחי סידקי, יהיה עכשיו הרמטכ"ל החדש. זה שינוי של כל הצמרת הביטחונית המצרית כפי שראינו עד עכשיו. המהלך הזה הוא מהלך שמבסס את העדנות של האחים המוסלמים במצרים. הוא קובע שהצבא לא יהיה שותף לנשיא בקביעת המדיניות ובניהול ענייני המדינה, אלא הנשיא, ומסביבו כמובן האחים המוסלמים, הם עכשיו ראש הפירמידה השלטונית של מצרים. זה לא המצב שהיה בכל השנה וחצי האחרונות של הטלטלה שעוברת המדינה הזאת. האחים המוסלמים שוברים את הצבא. מה זה אומר ספציפית לגבי טנטאווי, אותו איש קשר שישראל מדברת איתו כבר 20 ומשהו שנה? תראי, לנו זה אומר קודם כל, הצבא הוא כרגע כבר לא, כמו שאמרתי, לא שותף לשלטון. יש כתובת בסופו של דבר, כתובת אחת, הכתובת היא מורסי. מורסי לא ידבר איתנו. הוא ישיר לדבר איתנו לראש המודיעין הכללי החדש, שהוא החליף בשבוע שעבר, הגנרל שחטה, אצלנו מכירים אותו, ולשר ההגנה החדש במצרים, הגנרל עבד אל פתח סיסי, שהיה עד עכשיו ראש המודיעין הצבאי, הוא מחליף את טנטאווי. גם את סיסי מכירים אצלנו. הוא ידבר איתנו באמצעות האנשים האלה. עכשיו צריך לזכור מה קורה. כל זה, כמו שאמרנו, על רקע הנשר 3, המבצע הזה שאמור להתגלגל בסיני, עדיין לא החל ממש. השאלה היא זו, ישראל נתנה אישור למצרים לתגבר כוחות בקדמת סיני, סמוך לגבול שלנו, לצורך המבצע הזה של ביעור קיני הטרור הג'יהאדיסטי בסיני. השאלה הגדולה, האם בתום המבצע הזה מורסי לוקח את הכוחות שהוא תגבר בהסכמה ישראלית ומחזיר אותם למקומות שהם אמורים לשבת בהם לפי הנספח הצבאי לחוזה השלום מ-79, או שמורסי עושה עוד איזה מהלך הצדדי ואומר הכוחות האלה נשארים במקומותיהם, אם יעשה כך, מה ישראל עושה אז? תמונה הופכת יותר ויותר מסובכת. אהוד, תודה רבה.